בעזרת השם יתברך, נראה מענייני הפרשה בסימנה טובה. מתחילים חומש שמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו, ועוד פעם התורה חוזרת, מספרת את השמות של השבטים וכו', כמו שראינו בפרשה שעברה. כבר רבנו הרמב"ן עומד על זה, ואומר יסודות גדולים לעניין ספר שמות. מה עניינו של חומש זה ספר שמות? כותב הרמב"ן, נקראת לשונו, בסוף פרשת ויהי, השלים הכתוב ספר בראשית, שמה עניינו? שהוא ספר היצירה בחידוש העולם ויצירת כל נוצר. זו מעיקרי האמונה שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו בראשית ברא אלוקים, שהוא ברא חידוש העולם ויצר כל נוצר. וכן במקרה האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, כולם, כל מה שאירע לאברהם, ליצחק וליעקב, עד צילוקו של צדיק יעקב אבינו, והם כעין יצירה לזרעם, מפני שכל מקריהם ציורי דברים לרמוז להודיע על העתיד לבוא להם. פירוש, כבר רבנו הרמב"ן בפרשת לך לך, ובהרבה מקומות חוזר על זה, שספר בראשית עניינו מעשה אבות סימן לבנים, כידוע. כל מה שאירע לאבות הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, יש בו רמז ויש בו לימוד לדורות הבאים. ואז הרחנו בזה כשלמדנו את הדברים הללו, הוא אומר, כל המקרים, מה שעבר והתרחש עם אברהם ויצחק ומיעקב, הם רמזים להודיע על כל העתיד לבוא להם, לבנים, לצאצאים. זה עניינו של ספר בראשית, ספר היצירה, חידוש העולם, שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו, ברא את הבריאה, ואחר כך, אחר שהשלים היצירה, אחרי שגמרנו ספר בראשית, עניינו כמו שאמרנו חידוש העולם ויצירת כל נוצר, התחיל בספר אחר, ספר שמות. מה העניין? מה כאן הספר הזה? גם כן, יש פה רמזים לדורות הבאים. התחיל בספר אחר, בעניין המעשה שבא מהרמזים הללו שלמדנו אותם בספר בראשית, ונתייחד מיוחד בחיבור הזה, בספר הזה, ספר שמות, עניין הגלות הראשון. ארבעה גלויות גלו ישראל, גלות ראשונה, גלות מצרים. גלות אחרונה, גלות אדום, עמוקה כתאום שאין לה חקר, זה הזמן שלנו. עוד נדבר על זה. אומר הרמב"ן, עניין הגלות הראשון, שנגזר בפירוש, כבר הקדוש ברוך הוא אמר לו לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, כשהוא שאל אותו במה ידע כי ירשנה, אמר לו ידוע תדע כי גר יזרעך בארץ עולהם, ענו ועמדו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי. כבר היה הגזרה על גלות ראשונה, גלות מצרים. וכדאי שוב לחזור ולהזכיר מה שתמיד אמרנו בשיעורים, הדברים הנפלאים המעוררים של רבנו סעדיה גאון, שהיה לפני כמעט 1,000 שנה, כותב בספר אמונות ודעות, והביאו אותו הקדמונים, אני ראיתי את זה בפירוש של רבנו יונה החסיד, אומר דבר נפלא, ויש כאן לימוד לימים שלנו, לשעות הללו, לימוד גדול להתעוררות. אומר, הרי אברהם אבינו, כמו שעכשיו הזכרנו, שאל במה ידע, בברית בין המתרים, שהוא אמר לו שאל חזרע ולחצי צעים וכו', ואז התשובה הייתה, ידוע תדע, כי גר יהיה זרחה בארץ עולהם, וענו ועבדו גם את הגוד אשר יעבודו, דן אנוכי. אומר רב סעדיה, פלאות, וצריכים לזכור שהוא היה מגדולי גדולי רבותינו הגאונים, עד שרבנו הרמב״ם באיגרת תימן כותב עליו, שאלמלא הוא הייתה משתקחת תורה מישראל, להקשיב טוב מה זה, חז ושלום, אם לא היה עומד האור הגדול הזה, העמוד הגדול הזה, רב סעדיה גאון, היה מצב של חלילה להשתקח התורה מישראל. ולמה? כי אז בדורו קמו כת הקראים, מכחישי תורה שבעל פה, ועשו מלחמה נוראה, תעמולה, אי אפשר לשער, בכל מיני ספרים, בכל מיני חיבורים, בכל מיני רשע ופשע, ללחום עם חכמי התורה שבעל פה, ורק נקרא, רק מה שכתוב בחומש ולפי ההבנה שלנו. דברים נוראים.
היה צרות צרורות, כשרבנו הרמב״ם עליו השלום הגיע למצרים, היה שם, הוא אומר, אסון נורא, ביטלו תבילת הנשים במקווה. איפה כתוב מקווה בחומש? התרחצו בבית ונגמור. ואז הרמב״ם, בתשובות פאר הדור, יש מכתב ממנו, חרם עולם, לא יתבטל לעולם, שאנחנו צריכים לעשות הכל, כמו שקבעו לנו רבותינו. אנחנו לא יכולים להבין מקרא אחד, פסוק אחד, בלי קבלת רבותינו, איש מפי איש, מפי משה רבנו. חרם עולם, והוא צועק שם, חוס על תורת משה, בוכה הרמב״ם. והוא כותב באיגרת תימן, אם מלא רב סעדיה גאון, חלילה היה מצב של השתקח תורה מישראל. כי אלה הרשעים האלה הקראים עשו מלחמה נגד הרבנים, חכמי התורה שבעל פה, עם כל מיני תעמולה פסולה, עם כל מיני ספרים, עם כל מיני תמיהות וקושיות, הכל הבל הבלים. ומי שיצא למלחמה כנגדם, וביטל דבריהם, ועקר אותם מן העולם, זה היה רב סעדיה גאון. לכן כותב הרמב״ם, שאלמלא הוא, חס ושלום, היה קורה מצב כזה של שכחת התורה. אז מה הוא כותב? מה הוא מלמד אותנו? וזה מוסר גדול לזמננו להתעודד ולהתחזק. אומר, ראה נא ראה. בא הקדוש ברוך הוא והתגלה לאברהם אבינו, ואמר לו, גם את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי. דן זה שתי תיבות, שתי אותיות, שתי אותיות. ומה יצא מזה? מה יצא מזה? הנה, ספר שמות. תקרא, עוד מעט נתחיל שהפרשה הבאה, עשרת המכות, מה שהיה שם. אנחנו קוראים את זה מהר, דם, צורדי הכינים כמנשימה אחת, כמו הסרט בן אמן האגגי, חזק וברוך. אבל מי שמתבונן מה זה מכת דם, ומה זה מצפרדע, ואיך הם סבלו, ודעקה שאילו מכולו, כמו שאומר הזוהר. פלאות, פלאות, לילות שלמים אפשר לשבת ולפרט ולפרש, מה זה היה הסרט המכות. ואיפה כל זה מונח? בשתי אותיות. דן, אנוכי, שתי אותיות, דן, דלת נון, אנוכי, אולי שתי מילים, שתי אותיות, אני לא יודע. כל פנים, ראה איזה ניסים ונפלאות וראו עיזוז גבורותיו של בורא עולם מביא לרעיון. מביא לרעיון, עשרת המכות. זה שתי מילים, שתי אותיות. אומר, כשאתה מתבונן בספרי הנביאים ורואה כל ספרי הנביאים, ישעיה, אומרת הגמרא, במסכת בבא בתרא שם דף י' ד', שכולו נחמות על הגאולה העתידה. זה ספר ישעיה. ואמרנו אז למי שזוכר, כשיש תלת דפורענותה, אותם שלוש אבות של בין המצרים, אז תלת דפורענותה, ומיד אחרי זה מתחיל שב דנחמתה, שבע שבתות עד ראש השנה, מאחרי תשעה באב עד ראש שנה, מפטירים בשבע פרשיות של נחמה. כולם מאיזה ספר? ישעיה. בונן ותראה. כי כולו נחמות. ומתאר איך תהיה הגאולה עתידה ומים, וכן כל שאר ספרי הנביאים, מי שרואה בסוף ספר ירמיה. מה שמתאר, איך בורא עולם יכה באומות העולם. או מה שאומר ישעיה, מי זה בא חמוס בגדים מבוצרה, פורה דרכתי לבדי, מאמין מי שתי, ויז ניצחם, וכל בגדה הגאלתי, מה שמתארים שם הנוראות. אז הוא אומר, תראה, שתי אותיות, דן, מה יצא מזה? פלאות ופלאי פלאות, כל עשרת המכות. אז בספרי הנבואה של כל הנביאים התנבאו על הגאולה העתידה, איך היא תיראה? יש לנו ציור, יש שם לא שתי אותיות, אלפים! אז אם משתי אותיות של דן יצא מה שיצא, אז אם כל מה שכתוב בספרי נביאים, מי יכול לתאר, מי יכול לספר, איך תראה הגאולה עתידה. השתא בעגלא וזמן קריב ונאמר אמן. לדעת את זה. אז זה נחמה גדולה, עידוד גדול, נכון. יש לנו מאיימים וכו' וכו', אבל כי לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. וכבר הזכרתי דברי הרמב״ם וצריכים לחזור על זה, מה שהוא כותב באיגרת תימן. דע! כי כמו מציאות הבורא קיימת לעולם ולעומי עולמים, כך מציאות ישראל, אין כאן ביטול. כמו שהוא השתבש שמו, חי וקיים לעולם דורי דורות, נצח נצחים, ככה גם כן כלל ישראל. יש לנו הבטחה, אני השם לא שיניתי ואתם בני יעקב לא חיליתם וכו'. אז זה היה שאלה שבמה ידע, אמר לו ידוע תדע, והיה אז הגזרה לרדת למצרים. כך אומר הרמב"ן, נתייחד ספר שמות, נחזר למה שפתחנו, בעניין הגלות הראשון שנגזר, כשהוא שאל אותו במה ידע וכו', וכן בגאולה ממנו. הוא לא רק אמר לו יהיה גלות, יהיה גם גאולה, עשרת המכות, יציאת מצרים, כל הניסים והנפלאות שהיה לאבותינו במצרים. וחזר והתחיל בספר שמות, יורדי מצרים, עוד פעם חוזר הפסוקים על השבטים וכו', ומספרם, אף על פי
שכבר נזכר זה לעל, תפתח ספר פרשה שעברה, פרשת ויחי, אתה רואה שם התיאור גם כן, כל השבעים נפשות וכו'. על מה אתה חזור עוד הפעם? כי, אז למה, התורה סתם תכתוב, אין דבר כזה. כל עוד בתורה, יש בה לימוד, ויש בה לקח, ויש בה הבנה לנו. אז חוזרים עוד פעם, קופים את הפסוקים, אין דבר כזה. אז למה חזר? אומר רבנו הרמב"ן, בעבור כי ירידתם שם, ברגע שישראל ירדו, לכן התורה פה פותחת בספר שמות עוד הפעם, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, היא ראשית הגלות ומאז התחיל. עצם הירידה, כבר התחילה הגלות של מצרים, למרות שיוסף היה עדיין חי, והשבטים היו, ראי כל מה שהתחילו הגזרות הקשות, זה אחרי שנפטרו השבטים, כמו שמביא רשי. והגלות הזה, אומר הרמב"ן, איננו נשלם עד יום שובם אל מקומם. מתי הגלות מסתיימת? כשאנחנו חוזרים בחזרה למקומם, ואל מעלת אבותם ישובו. חוזרים למדרגה שהיינו מקודם. וכשיצאו ממצרים, יצאנו ממצרים, כל ספר שמות, רק בהתחלה זה, והפרשות הראשונות, זה עוסק בגלות של מצרים, במכות וכו'. אחר כך כבר יצאנו. אף על פי שכבר יצאו מבית עבדים, אז לכאורה כבר אנחנו בני חורין. כבר אין לנו גלות ואין לנו עבדות ואין לנו כלום. אומר לא, עדיין נחשבים גולים, עדיין זה נקרא גלות. מדוע? כי היו בני ישראל בארץ לא להם נבוכים במדבר. כל עוד שלא חזרנו בחזרה לארץ הקודש, ארץ ישראל, מבחר היישוב, אז עדיין אנחנו בגדר גלות. נכון, שעבוד מצרים נפסק, היה קריאת ים סוף, טבע פרעות, טבע הצבא שלו וכו'. אבל כל זמן שאנחנו עדיין במדבר ולא חזרנו אל ארץ הקודש, עדיין לא נשלמה הגלות. וכשבאו להר סיני, מתן תורה, אחר כך עשו את המשכן, שב הקדוש ברוך הוא וישרה שכינתו ביניהם, ואז שבו אל מעלת אבותם. מתי כלל ישראל הם במדרגה של האבות הקדושים? כשאנחנו חוזרים לבורא ומקבלים את תורתו, ומשרה שכינתו בתוכנו, זה המדרגה העליונה. ואז הם המרכבה, וזה סוד גדול, שאנחנו עבדי המקום ברוך הוא, שכינתו עלינו, ואז נחשבו גאולים, רק אז, זה נקרא גאולה. ולכן נשלם ספר זה, חומש שמות, בהשלימו עניין המשכן, סוף הפרשיות מה זה? בעניין המשכן, בכליו, השראת שכינה בישראל, משכן לשון שכינה ששורה בנו, ואז בהיות כבוד השם מלא אותו תמיד, כמו שכתוב בפרשיות האחרונות, זה כבר, כמו שאומר, זה גאולת ישראל, זה כבר נסתיימה הגלות. כל פנים, זה עניינו של ספר שמות. וכדאי להזכיר, וגם אמרנו את זה בשורים פעם, דברי הגאון הנציב, רבנו הנציב מבולוז'ין, כתב ביאור נפלא מאוד על החומש בשם העמק דבר. וגם הוא עומד בהקדמה שלו לספר שמות, מה עניינו של ספר זה? מביא פלא, מביא מרבותינו הקראת לשונו. אומר, רבותינו במדרש בראשית רבה, פרשה שלישית, אמרו, שם הרבותינו דורשים את הפסוקים לפי סדר החומשים. ויהי אור, כך כתוב בספר בראשית, כנגד ספר שמות. ויהי אור, כנגד ספר שמות. מה העניינו של זה? ויהי אור כנגד ספר שמות? הוא יגיד לכמן, אור אורייתא, מתן תורה, היה לנו פרשת יתרו פה בספר שמות. והרמב"ן קראו ספר הגאולה, כמו שראינו מקודם, זה ספר הגאולה, לצאת מגלות מצרים, מהשעבוד, ולחזור להיות גאולים, וכמו שאמר, ברגע שהייתה השראת שכינה, מתן תורה, ומיד אחרי זה עשיית המשכן, נהיינו כבר גאולים. כך הוא אומר, אבל רבנו בעל הלכות גדולות מרבותינו הקדמונים הגאונים רבי שמעון קיירה כותב בספר בספרו הקדוש ספר שני, כך הוא קורא לחומש שלנו, ספר בראשית זה הראשון, חומש שני, ספר כהנים זה ספר ויקרא, כל עיני הקורבן ועבודת הכהנים, וחומש הפקודים זה ספר במדבר, וספר משנה תורה זה ספר דברים שחזרו וישנו לפני משה רבנו וזה. ולכאורה, איזה מין שם זה? אתה קורא לו מספרים, אתה קורא לו? הוא לא קורא לו ספר שמות, הוא לא קורא לו ספר הגאולה, קורא לו חומש שני. יש בראשית,
שהוא הראשון, אחר כך חומש שני, אחר כך ספר כהנים וכו'. מה זה? אומר, לא סתם, בהג עליו השלום, הרבותון הגאונים הראשונים, לא אומר מילים באלמה, ספר שני. תקרא לו ספר שמות, תקרא לו ספר גאולה. מה זה המספר הזה? חומש שני. אלא ניתן ללמדנו בינה, ולא בחינם נקרא השם הזה ספר שני. ואם כן, אם הולך לפי מספרים, היה צריך לומר, חומש ראשון, חומש שני, חומש שלישי, אתה הולך לפי מספרים. למה פה אתה משנה? בוא אתה קורא לנו, זה ספר כך, וזה ספר כך, זה ספר כהנים, זה פקודים, ופה אתה אומר חומש שני, אתה תגיד חומש ראשון, או אתה חומש מות. אלא, אומר הרב, בא ללמדנו, הספר הזה, חומש מות, בא ללמדנו, יש בו עניין גדול, זה ספר ייחוד שני לספר בראשית הבריאה, חומש ראשון, פירוש. החומש הזה, חומש שמות, הוא תשלום והמשך לחומש בראשית. חומש בראשית הוא הראשון והוא השני לו. שהם, והיינו, בו נגמר סדר הבריאה. עדיין אנחנו בחומש הזה, כאן משלימים את סדר הבריאה. לא רק בבראשית, בראשית ברא, שם נבראו כל הנבראים, התשלום והסיום של מעשה בראשית זה החומש שלנו, חומש שמות. כך הוא אומר. למה? שבא ללמדנו את הספר הזה, הוא שני לספר ראשית הבריאה, ובו נגמר סדר הבריאה. כי כך אמרו רבותינו, להקשיב היטב. בראשית ברא אלוקים, בראשית, אומר המדרש, בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל תורה שנקראת ראשית. פירוש, תכלית העולם בכללותו, שתהיה אומה אחת, חלק השם עמו, זה אנחנו, זכינו. אומר רבנו הרמח"ל, עד אברהם אבינו, כל אומה הייתה בכוח יכולה להיות אומה נבחרת. אבל הם עבדו עבודה זרה. לא רצו את הקשר עם הבורא. אחד היה אברהם, אברהם אוהבי, שהפקיר את עצמו וקיבל עול מלכות שמיים עד מסירות נפש, קפץ לכבשן האש וכו' וכו'. ואז נבחרה האומה להיות צאצאיו של אברהם אבינו. אבל לפני זה כל אחד ואחד, מי שהיה רוצה, היה יכול להיות גם כן אומה הנבחרת. לא, לא רצו, הלכו בשטויות שלהם, בעבודה זרה שלהם. אבל נבחר אז שיהיה אומה אחת חלק השם עמו, וזה לא נשלם, העניין הזה לא נסתיים, עד שיצאו ישראל ממצרים, באו לתכליתם, אחרי מתן תורה, שיהיו ראויים להיות אור לגויים, ולעמידם על ידיעת אלוקי עולם. בית ישראל הוא האור לאומות העולם, להאמין בבורא ולעובדו בלבב שלם. וכן ביארנו לאל וכו' וכו'. וזה תכלית הבריאה שנברא לכבודו יתברך, כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתי ואפסיתים וכו'. ונמצא שיציאת מצרים הוא גמר הבריאה, מה שאמרנו, שהתחיל בראשית ברא, זה ההתחלה, הסיום היה ביציאת מצרים במתן תורה. וכמבואר עוד במדרש שם, בראשית בזכות תורה שנקראת ראשית, ראשית חוכמה יראת השם. והיינו, כמו שאמרו במסכת עבודה זרה, ויהי בוקר יום השישי מלמד, התנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית. היה תנאי קודם למעשה. אם ישראל מקבלים את התורה, מוטף. אם אנחנו נגיע באותו יום, יום שבת קודש ובסיוון בשנת בית אלפים תף ממחת, זה היה מתן תורה. אם ישראל יקבלו את התורה, טוב, אז יש קיום לעולם. ואם חלילה חלילה לא היה המציאות הזו של קבלת התורה, מה היה קורה? חוזר העולם כולו לתוהו ובוהו, אין בריאה. נמצא שתחילת הבריאה היה כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בראשית ברא אלוקים. אבל מי שהיה המסיים, החותם, שקבע שזה יתקיים, מתן תורה, מתן תורה. כך היה התנאי. נמצא שמתן תורה הוא גמר הבריאה. קדם לזה יציאת מצרים, עוד נבאר בשמה עשרים נגיע למצרים. ואז היו ראויים ישראל לקבל התורה, להשלים הבריאה, ובזה באו לתכלית יצירתם. אם כן, אומר, זה עומק כוונת הבהג שאמר שהספר הזה נקרא ספר שני.
כי הוא תשלום של הראשון, עדיין נמשך איתו, הוא לא ספר עצמאי, הוא המשך של הדבר הזה. והרי זה אצל עם ישראל, למידות ישרות של תורת האדם, כל התורה מדריכה את האדם להיות רך מחמאה, מתוק מדבש, כמו שלימד אותנו בעל חובת הלבבות, שאדם יהיה ישר, האלוקים עשה את האדם ישר, ישר פירושו שהוא ישר בכל, הן בלימוד התורה, הן בתיקון המידות, אחד עם חברו, איש את יחיב יעזור וירחמו, כך זה צריך להיות. ואומר הרב, העניין הזה במתן תורה, ולכן נקרא, כמו שהוא אומר, ספר שני לראשון, שהם עניין אחד והם שני חלקים של ספר הבריאה. זה ספר שמות, עניינו של החומש הזה, ולדעת את זה. עכשיו צריכים אנחנו להבין גם כן, מדוע ולמה היה הגזרה הזו של השעבוד הנורא, האכזרי, מה שאין הפה יכול לתאר, ואין הדעת יכולה לשער, מה עבר על בית ישראל בשעבוד הזה 210 שנים באכזריות נוראה? למה ומדוע? מה זה? מה צריך את זה? אז זה כבר דיברנו כמה פעמים, שככה דרכה של תורה. פירוש. הממרה הראשונה של רבי שמעון בר יוחאי בגמרא שלנו, במסכת ברכות דף ה', פתח רבי שמעון ואמר, מה הממרה הראשונה? שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל. מתנה טובה שבורא עולם נותן, אז אתה יכול להבין מה הפירוש מתנה טובה. זה לא מתנה שבשר אדם שנתן לחברו 50 שקל, מתנה טובה. אם זה מתנה טובה, אז זה מתנה טובה. מה? תורה, ארץ ישראל, עולם הבא. ושלושתם לא נתן, אלא על ידי ייסורים. מי אומר את זה? רבי שמעון בר יוחאי. נאה דורש, נאה מקיים. מי לנו גדול, כמו רבי שמעון בר יוחאי, שנתייסר על התורה, מה שאין הפה יכול לתאר. רבי שמעון בר יוחאי. מי לא מכיר את המעשה בגמרא בשבת דף ל"ג שישבו במערה, הוא ובנו, רבי אלעזר ברבי שמעון, ישבו בצער המערה 13 שנה, יום יום, כמו שאומרת הגמרא, שהיו מכוסים במה? בחול. היה להם חול. ישבו בחול. אתה יודע מה זה? לשבת מבוקר עד הערב, מערב עד הבוקר בחול, מכוסה אותו עד פה, יושב בחול, פחד פחדים. לא יום, שנים על שנים. עד שהגוף שלהם נהיה פילה פילה. מה זה? אומר רש"י שנתבקע הגוף, כבר נהיה חתיכות חתיכות. אדם יושב בחום הזה, בחול הזה. וכך קנו תורה. רואים מה שהגמרא מספרת שם? נאה דורש, נאה מקיים. המתנה הזו של תורה צריכה איסורים. למה? למה? אי אפשר בלי איסורים? אדם יישב ולמד בלי איסורים. למה צריך דווקא איסורים? אלא הסברנו פה מה שאמרו רבותינו מהר"ל, ועוד פעם הקראנו את דבריו הקדושים, אומר, יש שני הפכים. תורה אלוקית, יקר התורה, מעין מציאותו התברך, כמו שהביא הרמח"ל בדרך השם. ואנחנו צריכים להיות משכן לתורה. הגוף שכולו חומריות, הגוף כל כולו חומריות, צריך שיהיה משכן לתורה. איך זה? זה שני הפכים בנושא אחד. תורה אלוקית, מעין מציאות הבורא יתברך, יקר מציאותו, ולהיכנס בגוף שכל עניינו אכילה ושתייה וכיוצא בזה. איך זה? זה שני הפכים. כאן עניין האיסורים. ממרק, מצחצח, מקדש את האדם, מסלק את העוונות, ורק על ידי כך אפשר להיכנס ושהתורה תבוא אלינו. לכן השלוש מתנות טובות, טובות בעיני הבורא יתברך, לא טובות מה שאנחנו מבינים. זה צריך, תורה נקנית על ידי ייסורים. צבר איך רבותינו, באיזה מצבים, באיזה תנאים, לא הפסיקו ללמוד בייסורים, בפחד, במלחמות, בכל מכל כל. סיפרתי פה אז בזמנו, לפני הרבות בשנים, מעשה מפליא. כשהקומוניסטים הארורים עלו וכבשו את רוסיה אז בזמנו, הבולשביקים במהפכה, דבר ראשון על מה גזרו? על התורה. מי שיעסוק בתורה, או יהרג או ישלח אותו לסיביר, לגיהנום הלבן. גיהנום, אנחנו לא יודעים מה זה, אני יודע מה זה סיביר, 40 מעלות מתחת לאפס, הליצנים אומרים שבסיביר כשאדם היה מדבר, הדיבור היה קופה ויכלת לקרוא אותו. אתה מבין? אתה מבין? לצנות, אבל תבין מה פירוש גיהנום הלבן. או יהרגו אותו, או ישלחו אותו שם לסיביר. מי שיעסוק בתורה, מגזרות כמו של פעם,
וכולם גוזרים על התורה, כיוון שהם יודעים שהכוח שלנו בא כשיש לנו תורה. ככה זה תמיד, הבאנו את המדרש פעם על אדריאנוס, אמר, מה זה? אני מסתכל במדרש בתהילים, אני מסתכל בהיסטוריה ואני לא מבין, איך זה עם ישראל נרדף בכל המקומות, עומדים עליו אויבים, 70 זאבים רוצים לטרוף את הכבשה הזו, והוא מתקיים עוד דור ועוד דור ועוד דור, וגם זוכה להספיד את כולם. מה קרה פה? מה הפשר דבר? מי נותן להם את המעמד הזה? מה אמרו לו? אמרו לו היועצים, אתה יודע, יש להם נשק נורא, הם עמלים ועוסקים בתורה. ככה? מיד גזר. כל העוסק בתורה יומת. כך הוא חשב. נו, אז למדו גם כן. למדו במערה ולמדו בכל מיני מקומות. אנחנו לא נפסיק לימוד התורה. כך היה גם כן אז. ואז הייתה ישיבת נוברדו, כידוע, שהיא המשיכה בעוז ותעצומות עם כל הסניפים שהיו, אלפים תלמידים, ללמוד תורה על הפעם ועל חמתם של הרשעים האלה, הבולשביקים הקומוניסטים. תפסו אותם, חלק מהם תפסו אותם, הכניסו אותם למרתפים של הקגב, והיה שם שאלה, נמצאים בבית סוהר, מה ישבו ככה כל היום כולו, בלי תורה, בלי לימודים, בלי זה? שאלו את אחד מהגדולים, כמדומני אמר דעת חדמינסק, בלזר רבינוביץ', אם אני לא טועה, האם מותר להכניס לבחורי ישיבה שנמצאים במרתפים בבית סוהר, מותר להכניס דפי גמרא? מה פירוש? יתלשו דפים מהגמרא, יעטפו בזה לחם, יעטפו בזה גבינה, וככה הם יכניסו את זה, יחשיבו טוב, מביאים לו לחם, הרוסים יודעים לקרוא עברית, אפילו רוסית הם לא יודעים לקרוא, אז מאיפה ידעו? אבל מה, מצד שני זה ביזיון, אתה תולש דפים מהגמרא, עוטף בזה לחם, מכניס את זה לשם. אמר להם הרב, מותר, מצווה, אצלהם זה פיקוח נפש, אם לא יהיה להם לימוד תורה, אוי ואבוי, אוי ואבוי, זה הדבר המעמיד, אנחנו יודעים את זה, לדעת הדבר הזה. לכן, איך יהיה אדם משכן לתורה? אז כלל ישראל עכשיו צריכים לקבל תורה, הגיעו למדרגה העליונה הכי גדולה, אף פעם לא היה כזה גילוי ומתן תורה, נדבר על זה בהמשך בעזרת השם. אז איך? לכן אומר רב צדוק זצ"ל, היה צריך את האיסורים הללו, שהגוף יתקדש, שהגוף יתאר, כמו ראינו אצל משום בר יוחאי, נעשה פילה פילה, וכך זכה להיות תנא אלוקי קדוש נוראי, מה שאינו שמענו כזה, משום בר יוחאי, כל מקום שנתון בעיניו, מה שאומרת הגמרא שם, כל המדרשים, קראנו על זה. ככה זה, זו דרכה של תורה. פת במלח תאכל, זה לא בשביל שזה, ככה, אם יש דברים אחרים יסליחו דעתו, גם זה נכון. אבל ככה זה, לכן היו צריכים, ככה מפרשים רבותינו, לכן היו צריכים את ההכנה הזו, של האיסורין, השעבוד הנורא הזה, שזיכך את ישראל להיות הגונים וראויים למתן תורה, עד שהגיעו למדרגת אדם הראשון קודם החטא. אתה יודע מה זה? אין לנו ציור בכלל. אני אמרתי, אלוהים אתם. כך אומר הפסוק, מה זה אלוהים? כמו מלאכים, שאין להם יצר הרע, נקיים מזוהמת נחש הקדמוני. בישראל, כשאומרת הגמרא, במסכת שבת קמ"ו, בשעה שעמדו לקבל תורה במעמד הר סיני, פסקה זוהמתן. אומר רש"י, זוהמת נחש הקדמוני שעשה את הערבוב של טוב ורע. לקח את הטוב עם הרע, ערבב אותו ביחד. עץ הדעת, טוב ורע. דעת, לשון חיבור. אני אמרתי, אומר בורא עולם, הנה קיבלתם תורה, חזרתם להיות מדרגה עצומה, אלוהים כמלאכי השרת, כמו אדם הראשון קודם החטא. אכן, כאדם תמותו, עשיתם את הקלקול של אדם הראשון. ואמרו רמז הקדמונים, דעת בגימטריה ערב רב. עוד פעם חזרנו למציאות של הקלקול, של הבלבול, של העירוב הטוב והרע. זה הבכייה כלפי שמיה. אני אמרתי, אלוהים אתם, כך חשבתי, די, חזרנו, חזר העולם לתיקון. עוד פעם נהיה הקלקול של ערב רב, עץ הדעת טוב ורע, דעת גימטריה ערב רב. כל פנים, זה היה הכנה הנוראה של בית ישראל שהתקדשו והתהרו מטומאת מצרים, ערוות הארץ, ירדנו שם עד ממתת שערי תומן, נדבר על זה בהמשך, ואז יצאו לחיים טובים ולשלום לקבל תורה. והימים האלה, כמו שידוע, מתחילים ימי השובבים. ימי השובבים, מי שראה בחוק לישראל, מה שאומר על הימים האלה, בימים האלה כתוב מה שהרב חידה מביא מהספרים, על מעלת הימים האלה העצומים, כבר הזכרתי פה, הביאו בספרים מחסד האל ומאהבתו העצומה לבית ישראל בניו אהוביו, נתן לנו את הימים האלה של פרשיות השובבים שמתחילים עכשיו,
להיות בפרשת לא לטעות, אחד אומר להיות שובבים חושב להיות שובב, לא להפוק משובב, אתה מבין? הימים האלה ימי התקדשות, ימי התארות, ימי הכנה. אז אמרו בספרים הקדושים, ראיתי, הביאו מגדולי העולם, מה שלא הצליח האדם לתקן באלול עשרת ימי תשובה יום הכיפורים, עכשיו אפשר לפעול גדולות ונצורות ולתקן. תשמע טוב, אם לא הצלחנו אז, עדיין חי העולמים שתבא שמו חס עלינו ונותן לנו את הימים הגדולים הללו. מה צריכים לעשות בימים הקדושים האלה שיש בהם התעוררות לתשובה? ומי שיודע מה שכתוב בספרים הקדושים, איך בדורות שלפנים, בכל בית ישראל, כשהגיעו הימים הללו, היה התעוררות עצומה. פעם הבאתי פה מדברי רב חיים פלאג'י זצ"ל, שמתאר איך היו נראים מימים ההם, ימי התקדשות, ימי תענית היו עושים, אם אני לא טועה, כותב, אפילו נשים היו מתענות עד כדי כך. על כל פנים, אנחנו נחלשנו, אבל מה כן צריך? צריך את עסק התורה. אני רוצה להקריא פסקה מספר הזוהר הקדוש, שהובא בחוק לישראל של פרשת ויחי, אבל זה הכנה גם לימים האלה, להתעורר ולדעת מעלת הימים בעלמה וימים האלה דייקה. אומר בחוק לישראל של פרשת ויחי ליום שני, רבי יהודה פתח, אותו תנא קדוש מהחבורה הקדושה של רבי שמעון בר יוחאי, פתח ואמר, בא ומלמד אותנו. מה? הפסוק אומר, החרשים שמעו והעברים הביטו לראות. לכאורה זה דבר תמוע. אם אדם חרש, אתה רוצה שישמע. אם אדם חס ושלום עיוור, אתה רוצה שיראה. מה מכוון בפסוק הזה? אז בא לפרש רבי שמעון, רבי יהודה, וזה מוסר גדול לכולנו. אומר, מי הם אלה החרשים שהנביא צובח ואומר, אתם צריכים לשמוע, החרשים שמעו. מה? אילין בני נשה, הם אותם בני אדם, דלא צייטין למילולי אורייטה, שאינם, כך הוא מתכוון לומר, שאינם מקשיבים, הוא לא מציית, הוא לא מקשיב לדברי תורה. לא מדברים דווקא על החרש ממש או עיוור ממש, לא, לאו דווקא. אילין בני נשה, דלא צייטין למילולי אורייטה, לא פקחין אודניו, אינם פותחים את האוזניים, למשמע לפקודי דמריהון, לשמוע את מה שהאדון הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו. על זה אומר הנביא, אתם החרשים הללו שלא מתבוננים, לא פותחים את האוזניים להבין, להתבונן מה הקדוש ברוך הוא רוצה, מה המצוות שמצווה אותנו, למשמע לפקודי מריהון. העברים, מי אלה העברים? דלא מסתכלים למנדע, שאינם מתבוננים ומסתכלים לראות על מה אינון קיימים, על מה הם חיים, מה זה, עוד יום יעבור, עוד יום יעבור, אכלתי, שתיתי, ישנתי, זה התפקיד שלי בעולם, אכילה ושתייה וכיוצא בזה, זה עיוור, אין חוכמתו נסתמתה. מה צריך? בכל יומה ויומה, כרוזה נפיק וקרה, בורא עולם בכל יום ויום, מוציא כרוז בשמיים ומכריז מה חובתנו בעולם ומה תפקידנו ומה צריכים אנחנו לעשות ולשאוף. ולטמן דישגח. אין מי ששם לב. אז כבר הסבירו המפרשים בשם בעל שם טוב הקדוש, שאמר, מה פירוש המשנה הזו במסכת אבות, שבכל יום ויום יוצאת בת קול ומכרזת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. שאל הרב, תלך ברחוב. תפוס יהודי, תגיד לו, תסלח לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה, כן, מה אתה רוצה? אמור לי, שמעת דבת קול הזו שיצאה והכריזה, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה? לא שמעתי מהמים. לא היום ולא אתמול ולא שלשום ולא לפני חודש, לא לפני שנה. אז אני לא מבין, כל יום אומר התנא הקדוש, יוצאת בת קול, מכרזת ואומרת, אוי להם לבריות פני עלבונה של תורה. תראה לי אחד מי ששמע, אף אחד לא שמע, אז מה זה? ברכה לבטלה. אם לא שומעים, מה יוצאת? אומר הרב, אבל השם טוב הקדוש, אומר, לא, כולם שומעים. אף פעם לא שמעתי את זה. אומר, אותם הרהורים שיש בליבו של אדם, שפתאום מישהו מרגיש תוך תוכו לחש לו, נו, מה יהיה? לא חבל לזמן? מה אתה עושה? מה הסוף עניינך יהיה? הרבה פעמים יש תחושות כאלה, הרגשות כאלה, שאדם בתוך תוכו שומע את ה... נו, ככה תישאר כל הזמן, אכילה שתייה ועולם הזה. מה יהיה הסוף?
לא, לא שמעתי כלום. שמעת משהו? לא, גם אני לא שמעתי. דמיונות, דמיונות. וזהו פותר את עצמו. לא, לא, לא. זה הבת קול. האירורים הללו שיש בליבו של אדם, תפתח דף חדש, תתקרב, תשפר את המעשים. זה לכולם יש. זו הבת קול. וכבר הזכרנו את הדברים הנוראים, הנוראים, של רבי יצחק אברבנאל בפירוש שלו למסכת אבות. מה הפירוש? אוי להם לבריות, פני אלבונה של תורה. מה זה? אומר, תתבונן ותראה. כל האוי שיש בעולם לבני אדם, מאיפה זה בא, מאיפה זה נובע? אלבונה של תורה. לדבוננו הרב, אנחנו רואים כל הזמן, אוי, זה חולה וזה איסורים וזה ככה, שמשמו לא רוצה לדבר על זה. אומר, תבוא להתבונן, מאיפה? מה השורש לכל האוי הזה? אוי להן לבריות, אתה יודע מה הסיבה? פני אלבונה של תורה. קדוש ברוך הוא נתן לו מתנה שאין כדוגמתה. אין כדוגמתה. אם מלאכי השרת עמדו במלחמה, מה? בני אדם יקבלו את התורה? מה זה? מה האנוש כתזכרנו? בני אדם? אנחנו מלאכים שר אצלנו, תנה אותך על השמיים. והיה צריך משה רבנו להיכנס מלחמתם, לדחות אותם ולהקשות ולתרץ, עד ששכנע אותם. כלום, קנאה יש ביניכם, שנאה יש ביניכם, כמו שכולם מכירים את הגמרא. אז אם אתה תבין טוב, אם מלאכי השרת, מיכאל וגבריאל ורפאל וכולי, עומדים ומתווכחים ותובעים שהתורה תהיה אצלהם, תבין מה זה יקר מכל יקר, מה שנפה יכול לתאר, אם הם רוצים את זה. קיבלנו את זה, נו, אז מה אדם הראש שלו נמצא בעינים אחרים? זה העלבונה של תורה, המלך נתן לך מתנה הכי טובה ואתה משפיל אותה ולא מתייחס אליה. אז מה זה? זה זלזול שאין כדוגמתו, זה העלבונה של תורה. וכל אחד בתוך תוכו אם פעם יתה אוזן ולא יגיד לא שמעתי, לא שמעתי, אז ירגיש את ההרגשה הזו, נו חבל לזמן, שב תלמד, רק מה תיקח איתך, מה ייקח איתו אדם, רק תורה מצוות מעשים טובים, ישר יישא הרוח. אפשר יסערו, מה אני אסוף כסף, אני אסוף זהב, אני אסוף זה. זה רק סגולה למה? למלחמות של היורשים. כבר סיפר לי זקן ירושלמי עליו השלום, אומר אצלנו בירושלים, היינו משאירים רק דבר אחד, ירושה. מה? חובות. עכשיו תתקוטטו. תתקוטטו. אני הבכור עושה פי שניים, פדל תיקח, אתה מבין? כך הוא אמר, כמה חוכמה יש בדבר. אבל לא נכנס בזה. הכל פנים, אומר הזוהר הקדוש צועק, מה זה חרשים? מה זה עברים? תתעוררו. לא שומעים. תניה, למדנו. ממשיך הזוהר הקדוש. אינון יומין דברנש כד יתברא. אותם הימים שנקצב לאדם לחיות מיום שנברא. בחור קצב לכל אדם ואדם את החיים שלו. בחור ייתן לכולנו חיים טובים וארוכים. נתן קצב את הימים. אותם הימים זה לא סתם יום יום, זה מציאות, מציאות רוחנית. ההערה ממשית יש ביום הזה ומהם יוצאים החיים של האדם. תניה, אינון יומין דברנש כת יתברא, אותם הימים של האדם משעה שנברא, בהו יומה דנפיק לעלמה, באותו יום שיצא ונולד ובא לעולם, כולהו קיימין בקיומיו. כל אותם ימים, שעות וימים שנקצב לאדם לחיות, ההערות הללו של הימים הללו שמהם נמשכים החיים של האדם, עומדים וקיימים ונמצאים. נחתין ועזרן לברנשה, יורדים ומזהירים כל אחד מאיתנו. מה? כל יומה ויומה בלחודוי. כל יום ויום ביום שלו. וזה מאז בירת האדם שנברא, כבר יש לו את הימים האלה והם יורדים ומייסרים אותו, מלמדים אותו. כך וכד, סליחה, ההוא יום האתה, כשבא ויורד אותו יום, אז הרלי, אומר לאדם, תהיה עבד השם, תעשה נחת רוח לבורא, תהיה מקיים תורה ומצוות. כך אומר לו, ברנש עביד בהו יומה חובה כממרי, חלילה, אם האדם לא שומע, אלא באותו יום חוטא לפני אדונו, ההוא יומה סליק, אותו יום שהוא קיבל סליק עולה בחזרה לשמיים, בכיסופה, בבושה וחרפה, אני, הימים האלה קיבלת להיות עבד השם, לעשות רצונו, מה עשית? דיברת לשון הרע, עשית כך, עשית כך, אוי אוי אוי. אז הצהדותה, והוא צריך להעיד, הימים מעידים על האדם, ואומר הזוהר דבר נורא, וקאים בלחודוי לבר, אותו יום עומד בחוץ. איך יבוא לפני בורא עולם, אם משהו יעיד עליו שעשה את התאים, ביש. תנה, עוד למדנו. בתר דקאים בלחודוי, כשהוא עומד בחוץ לבדו, מה? יטיב, יושב, מצפה ומחכה, עד דברנש עביד תשובה.
עד שאדם באמת יתעורר ויתקן את פעליו, יעשה תשובה לחטאים, ואם אכן זכה, ובאמת יתעורר ויתקרב לבורא ועשה תשובה כדבעי, טב ההוא יומה להטרי, תיקן את היום הזה, והוא עולה וחוזר למקומו בעולמות הרוחניים. לא זכה חלילה, מחכה מחכה, אבל הוא לא עשה תשובה, אוי אוי אוי. ההוא יומה נחית, אותו יום, הבחינה הרוחנית הזאת של אותו יום, יורדת והשתתיף בההוא רוחה דלבר, ויושב ומצטרף עם רוח חיצונית, לא מסתרה דקדושה, והתקן בדיוקני דהו ברנש ממש, והוא בציור, אם לא עשה תשובה, עושה אותו ציור של צורת האדם, המבנה הרוחני שלו. אוי, בגין להבשה לי, בשביל להרע לו, לצער אותו, לייסר אותו את האדם חלילה. דייר עימה בביתה, נמצא איתו בבית שלו. אית דיורה לטב, יש מציאות שזה לטובה, שאותה בחינה רוחנית של היום המתלבשת ובאה לביתו, זה טוב, עוזרת לו, מסייעת לו, יש לו סייעת הדשמיה. מתי? יהיו זכאי, אם הוא באמת נקי וצח מצחצח השרב. ואילה, אם חלילה לא כך, אומר הזוהר פחד פחדים. דיורי עימי לביש, ונמצא איתו לצער אותו, להרע לו, פחד פחדים, פחד פחדים. בין כך ובין כך, אם הימים הללו שהיה צריך האדם לתקן אותם ולפעול לתקן את הבחינות הרוחניות הללו, התבקדן אינון יומין וחסרין, נספרים הימים הללו, והם חסרים, לא עשה כמו שצריך לעשות, לא עלים במניינה דאינון דאשתערו, לא נכנסים בחשבון הימים שהיה צריך להיות לו. וי להו ברנש, מסכן, גרה יומוי כמה מלכה קדישה, מה הוא עשה? גרה את הימים שלו לפני הבורא יתברך. ולא שביק לאל היומין, לא עולים לעולם הנצח, שיהיה לו את החיים הנצחיים. להתעתר בהו בהו עלמה, שיהיה מעותרים ומקודשים באותו עליים עליון. להתקרב בהדיו כמה מלכה קדישה, זה מביא אותו לקירוב, להתחבר עם המלך הקדוש בורא עולם משתבח שמו. תהזה, בוא תתבונן ותראה. כד קריבו אינון יומין כמה מלכה קדישה, כשהימים האלה באים לפני הבורא, אי הוא זכאה, אם באמת האדם חזר בתשובה, תיקן מעשה וירבה בתורה, הרבה בחסד, עשה רצון הבורא יתברך, אז ברנש, אותו בן אדם, שמגיע יומו אחרי 100 שנה, 120 שנה, נפיק מעלמה, יוצא מזה העולם, סליק ועל באינון יומין, אינון לבושי יקר, הם מתהפכים להיות הימים הללו, ימי יקר מלבוש הנצח שבזה מתעטפת ומתלבשת הנשמה האלוקה, הקדושה האלוקית. מתלבשה בנשמתי, הנשמה, זה המחסה שיהיה קרוב לבורא יתברך. אינון יומין, זכה בהו, זה אותם ימים שהם ימים שהוא זכה בהם, עשה את רצון הבורא יתברך. וי להו דגרה יומוי לאלה, אוי וי למי שבמקום לקבל את הימים האלה, שהם יהיה ימי יקר נצחי, הפך אותם לקלקול, אוי אוי אוי, כתבה אלי לבשה לביומוי, אינון ימים פגעים, ימים האלה פגומים מקולקלים, חסרין מהו לבושה, אז איך יבוא? יבוא במלבוש קרוע ותלוש וחסר, איזה בושה, איזה בושה. וכל שכן, איסגעין אינון, זה לא רק קרע אחד. אין לבוא בלבוש לבוש כזה לפני המלך, זה לבוש מלכות. ולא הבל אלה ברנש, במה להתלבש בו עלמה, אוי ואבוי, כל זה הם לא עשה תשובה. אבל נשאר במצאות הגרועה שלו. וי לי, וי לנפשי, ודיינין על לב, אז מתחיל המשפט בשמיים, לא נדבר על זה. על אינון יומין, יומין על יומין, יומין על חטרן. לא אשכח יומין כשיוצא מזה העולם להתלבש בהו. לכן זכאין ונין צדיקיה, הצדיקים שחושבים מחשבות ממש, מה תפקידו של האדם בעולם, מה צריך לעשות בפרט בימים האלה, שהם ימי עזר אלוקי, כמו שאמרנו, ימי השובבים, עוז הדרם, שיהיה האדם יודע באמת מה לפעול ומה לעשות. יש ימי תשובה, ימי קירוב. יומהון כולהו תמירין, כולה ימים הללו, הם נסתרים ומחכים אצלהם בשמה לגבי מלכה קדישה לפני המלך הקדוש בורא עולם.
התעבד מיני ולבושי יקר, מהם יעשה לאדם לבוש הנשמה, להתלבש בו בעלמא דאתי, אשרא ואשרא חלקו. לכן, אם השם יתברך ברחמיו, נתן לנו את הדברים הללו, את הימים הללו, אז מוכרחים לקבל את יד המושטת הזו, ולפעול ולעשות, ואז אדם יצליח. רק מה? עוד פעם בא תעלול הנבזה של היצר, ואומר לו, מה? זה פעם ראשונה שיש לך ימי השובבים? גם שנה שעברה היה לך תימי, וגם לפני שנתיים, ומה עשית? אז עולם כמנהגו נוהג. מייאש את האדם. אבל אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. תמיד לזכור ולהזכיר. הבא להיטהר, מסייעים בידו. זה כלל אמיתי אצל כולם. מי שמצד עצמו מתחיל לפעול, ומתחיל להיטהר, ויש את הרצון, ויש את ההתקדמות, בא, הוא רק בא, אפילו צעד אחד, כבר בא, התקרב, יצא מהמציאות הקודמת שלו, כבר יזכה לעזר אלוקי מן השמיים. זה לכולם. לא כתוב בגמרא שהבא להיטהר מסעין בידו, שזה דווקא לפלוני ולאלמוני. לא, זה דבר כללי לכל בר ישראל. אם הוא בגדר בא, אז כבר יעזרו לו. וכבר הבאנו פעם את דברי רבנו הריטב"א, במסכת יומא בדף ל"ח על הגמרא הזו, הבא להיטהר מסעין בידו. מי? הוא שואל, מי מסייע? איפה, מה הסיוע הזה? מסעין, מי מסייע? אומר, כך אומר רבנו הריטב"א מרבותינו הראשונים, תלמידו של הרשב"א, תודה רבה. מסעין בידו, שולח השם יתברך מלאכים שיהיה לו לעזר ולסייעתא דשמיא. כך כתוב שם. שמוע טוב, איזה עזרה יש. ואפילו אם אדם יעשה קצת, כבר יכול לזכות בהרבה. כי גם פה יכולים לייאש אותו טוב, עד שאתה תבוא ועד שתתקן ותזכור מה עשית וכו' וכו'. כדרכו של היצר. בא צעד אחד. לומדים את זה גם מהפרשה שלנו. יש יסוד גדול, הזכרנו אותו בשנים שעברו. ברגע שבת פרעה ירדה, בהמשך הפרשה, ירדה וראתה את התיבה שהיא נמצאת בנילוס. כן? אז מה כתוב שם? כך כתוב פה. ותרד בת פרעה לרחוץ על יאור, ונערותיה הולכות על יד יאור, ותרד התיבה בתוך הסוף, ותשלח את אמתה ותיקחיה. מהפסוק הזה, לעניינים שלנו, יש הרבה הרבה מוסר, הרבה הרבה לקח להתעודד. קודם כל, מצווה לחזור מה שהביא רבנו השטייפלר זצ"ל, אולי בשם הקדמונים, אינני זוכר בספר שלו, יסוד גדול. איך בורא עולם מנהיג את עולמו? הרי כל הגזרה האכזרית, האכזרית, אי אפשר לתאר, של כל הבן הילוד, שישליחו אותו ליאור. אתה יודע מה זה? אדם מחכה, האישה, יש להם תינוק. והנה הוא נולד, ואיזה שמחה וססון, בא התינוק לעולם. באים הרשעים האלה, הפרעו והחבריו, לוקחים אותו ומיד משליחים אותו ליאור. נו, מה יש ביאור? נגיד שאין כלום, התווה. מה יש שם? תנינים, קרוקדילים יש שם ביאור. כן? זה אכזריות שאין כדוגמתה. זה אדם מוליד בן, זורקים אותו ליאור. איזה, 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 איזה רוע, איזה לב אבן שעושים מעשים כאלה. ולמה כל זה? למה הגזרה האכזרית הזו? כי הרתומי מצרים אמרו לו, לפרעו, אדוננו פרעו, תשמע, עתיד להיוולד בן לישראל, והוא יהיה גואל, אבל אנחנו רואים בכישופים שלנו, בהרתומים שלנו, עתידו ללקוט על המים. ככה? טוב מאוד. אז אנחנו נזרוק אותו ליאור. זו הייתה התוכנית שלו. כל בן הילוד ישחררו אותו ליאור. וככה היה גם כן למשה רבנו. מה אומר רבנו השטייפלר? מי מצא אותו בסוף? בת פרעו. ואיפה לקחה אותו? לבית. לקחה אותו לבית. לאיזה בית? של פרעו, אבא שלה. כן? ומי גידל אותו? מי עשה לו את המוצץ בפה? ומי עשה לו אבא יויו, כמו שאמרנו פעם בשיעור? מי? פרעו. וגם אני אמרתי, מה אמר משה? מה הוא אמר? דיו דיו, כי פרעו היה חמור טוב, אתה מבין? על כל פנים, זה לא כתוב בשום מקום. על כל פנים, ראה איך בורא עולם מסבב את כל הסיבות, שהוא דווקא הוציא את הגזרה האכזרית. כולם, מי שיהיה לו בן, תזרקו אותו ליאור, רשע בליעל. ובסוף הוא בעצמו מגדל את משה רבנו. כך זה התוכניות האלוקיות, אנחנו לא מבינים, אבל אתה רואה, אותו דבר היה אצל המן גם כן, אבל עכשיו לא נאריך בזה. על כל פנים,
מה כתוב פה? נחזור ליסוד שלנו. מה זה העזר אלוקי עשיית הדשמי שכל אחד צריך? בתרת בת פרעו לחוץ על היאור, היא עומדת על היאור, ופתאום היא רואה שם הטבעה ביאור, מסתובב איזה ארגז כזה, טבעה. ותשלח את עמתה ותיקחיה, כן? אז אומר רשי, דרשו רבותינו את עמתה, רשי מביא מהמדרש, מהגמרא בסוטה, נשתרבבה עמתה עמות הרבה, היד שלה, העמה, היד שלה, נתארכה עמות הרבה, אם אני לא טועה, בתוספות על התורה הביאו 60 עמה. 60 עמה, ככה זה נתפשט, אם אני לא טועה. על כל פנים, מה זה? זה דבר מטמיע הרעיון. אדם עומד על שפת הנהר, נילוס, והנילוס הוא רחב, ידוע. הוא רואה שם, מבצבץ איזה טבעה ושטה במים, והוא עומד על שפת היאור ומושיט את היד שלו. נו, לכאורה זה שיגעון, מה אתה, היד שלך מטר, חצי מטר, והנהר רחב, והטבעה שם משוטטת באמצע הנהר, אז אתה עכשיו מושיט את היד שלך. מה זה יעזור? מה זה יעזור? וכי בכך תוכל לקחת את הטבעה ותשלח את המטה ותיקחיה? זה דבר שיגעון, לא נורמלי. עומד בשפת היאור והטבעה שם מושיט את היד, מה זה יעזור? אמרו מפה רבותינו הקדמונים, כמדומני בספר מנחה בלולה, אומר, דע, ברגע שאדם עושה ואפילו משהו, כבר יכול להיות שתשרה הברכה במעשה אדם, ונעשה לו נס, ונשתרבבה עמתה, כמו שאומר רשי, עמות הרבה, והנה היא תפסה אותה והביאה אותה אליה. מי היה מעלה על הדעת שיהיה כדבר הזה? אבל אם לא היו עושים כלום, מי שם בחיבוק ידיים וככה, אז מה היה? כלום. נמצא שאם אנחנו עושים אפילו פעולה כל דהו, בא נתאר את הצעד הראשון, כבר אתה לא יכול לדעת מה תהיה עשיית הדשמיה. אתה לא יכול לשער מה יהיה הנס שיהיה לכל אחד מאיתנו. אבל שיבוא. ראה אגיד, אני מכבד אותך בורא עולם, שתחזיר אותי בתשובה שלמה. בחינם גם כן, אתה מבין? זה דברים בטלים. אתה תפעל, אתה תעשה, בימים הקדושים הללו, בימי העזר האלוקי של ימי השובבים, אז אתה יכול, לא יכול לדעת עד כמה תהיה העזרה, כמה מלאכים יבואו, הבלטה מסעים בידו, יסייעו לו, אבל שאנחנו נפעל. לכן, הימים האלה להתחזק, הן בלימוד התורה, שבזה מתקדש האדם, הקראתי פה ונחזור להקריא את זה, את דבריו של הבן איש חי זצ"ל, בפרשת תצווה שנה שנייה, בדרשה לפני ההלכות. אומר, ואפילו אדם שעבר על כל העבירות שבתורה, תשמע טוב, איזו ירידה רוחנית נוראה, עבר על כל העבירות שבתורה. חיפשתי פעם מישהו שבאמת עבר על כל העבירות שבתורה. דאבוני לא מצאתי. לא ראיתי מי שעבר על כל העבירות שבתורה. למה? כי יש עבירות שאני בטוח שאף אחד לא עשה אותן. מי פיתם את הקטורת? יש מישהו פיתם את הקטורת? זה אחד מהלווין, חייב עליו קראת. מי עשה את זה? אף אחד לא עשה את זה. עם כל זה, לו יצויר, שיהיה אחד שעבר על כל התורה כולה, אם יחזור בתשובה ויעסוק בתורה, הרי זה יתקדש בקדושת ישראל, יעלה מעלה מעלה. מה? אדם כזה בדיוטה תחתונה, ירד עד שול תחתית. כן, עוזר בתשובה, עוסק בתורה, יתקדש בקדושת ישראל. לא המילים שלי, תפתח שם בבן איש חי, תקרא את זה. על ידי עסק התורה, ועל ידי שמירת שבת, כך אומר, שתי המצוות הללו מקדשות את האדם, מרוממות אותו, חוזר לו מעלת תחתית. כלל ישראל של קדושת ישראל ואפילו עבד עבודה זרה, בר מינן, אדם שעבד עבודה זרה, שפקע שם ישראל ממנו, או חילל שבת בפרסיה, שפקע שם ישראל ממנו, נהיה יותר גרוע מגוי. גוי יכול להביא קורבן עולה, כך אומרת הגמרא במנחת דף עין ג', הוא גוי, רוצה להביא קורבן לבית השם, מקבלים אותו. ממנו, מעובד עבודה זרה, מחלל שבת הזה בפרסיה, אומר אני רוצה להביא קורבן, לא, אני מקבלים ממך. מהגוי הזה אתה מביא, מההודי הזה, מהסיני הזה, הסכמוסי הזה אתה מקבל, ממני אתה לא מקבל, מה זה? גרע, ירד במדרגה רוחנית נוראה, יעשה תשובה יקבלו, אבל כל עוד לא, כך אומרת הגמרא בחולין דף ה', מכם ולא מכולכם, נורא נוראות, שוחט בהמה שחיטתו נבלה, נגע ביין ינו יינס, רחמנא ליצלן, יחזור בתשובה, ישמור שבת, יעסוק בתורה, יתקדש בקדושת ישראל, שהמצוות הללו מקדשות את האדם ביותר. תבין מה פירוש הדבר עכשיו אם הוא עוסק בתורה ביום שבת, כמה זה יקר ונשגב מן הכל, הדבר הזה, ולכן קשה לאדם. קשה, אדם בא, אומר, אני לא יכול, אכלתי חמין.
אתה יודע מה זה חמין? אשתי שתהיה בריאה, איזה חמין היא עושה לי, חד בדרה. אתה מבין? ואני לא אוכל צלחת, לדלי, אתה מבין? אז אתה רוצה שאחרי זה אני אפתח את הגמרא, אני פותח, הנה פתחתי, אין אותיות, פרחו, אתה מבין? אמר, אנוס, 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 כן, טוב, לא נדבר על זה. אדם ינצל את הזמן בימים האלה היטב היטב, יעלה ויתקדש מעלה מעלה, חסד האל, אהבת השם יתברך לעמו ישראל, שאין לשער ולתאר כמה. מה היה יום כיפור? היה עשרת ימי תשובה, היה ראש שנה, היה חודש שלו, עוד פעם. ומה שלא הצליח אדם לתקן אז, יתקן עכשיו. אז איך את הימים הללו הגדולים והקדושים, ניתן להם שחלילה יחמיץ, לכן כמו שראינו, לא יגיד אני לא יכול, צעד אחד, השיטה את היד, כמה יד, אמה אחת, והנה נשתרבבה עמות הרבה והצילה את משה רבנו. לכן אומר הזוהר שבת פרעה יש לה היכל בשמיים, יש לה היכל בשמיים מיוחד בזוהר פרשת בראשית, שיש שבעה היכלות, אחד מהם זה היכל של בת פרעה שיישבת שם, מלמדת וכתור שם דברים נפלאים. אז הנה, אתה רואה, בתנועה אחת, בצעד אחד, כמה אדם יכול להתעלות ולהרוויח. לכן להתאמץ, כל אחד לא ירים ידיים ולא יתייאש, לא אומר, די, נגמר, שעבור ימים האלה. לא! עכשיו זה הזמן, בורא עולם ברחמיו נתנו את זה, צריך לקבל את הדבר משה, את השם יתברך בעזרנו, נזכה כולנו לתשובה שלמה, לגאולה שלמה, וכן ירסו ונאמר אמן.